טוב, מה קורה חברים? אנחנו בחלק שני שתואמים את הברינגרס הכי חריף בעולם עם ארז פה. טוב, תסתכלו את זה עם צ'ילי, זה וזה. אף אחד עדיין לא עשה פרצוף, אז אתם, אם נעשה בזה פרצוף, אתם חייבים להירשם לערוץ. אם לא נעשה. תריח, זה לא כזה זה לא ריח חריף. בוא נראה. פעם שעברה שורף לי עדיין השפתיים. טוב. שלי חריף, נראה. זה מריח טעים. 3, 4. אוי לי. לא חריף. אוי לי, אוי לי, אוי לי. זה חריף. חריף. ירד לך שלי הדמעות, אתה אומר שזה לא חריף? איך חריף? תסתכלו את הידיים שלו. אדומות. תסתכלו את הידיים שלי. ארז, תוציא את הלשון. שפתיים שלך אדומות. טוב, זה הסרטון להיום. לא עשיתי פרצוף. זה מה זה חריף, לא עשינו פרצוף, אז אתם חייבים להירשם לערוץ. יאללה, ביי.